שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשמיני במאי 2016. אז תראו, היום יש ירח בתאומים, הוא במולות למרס בבוקר, הוא בטיסקוור, מרובע נפטון, מרובע יופיטר בצהריים, ובערב הוא במולות לשבתאי 150 לפלוטו ובמרובע לדרקונים, ומה כל זה אומר? מלבד זאת יש לנו גם את השמש במשולש לראש דרקון וונוס במשושה לנפטון, שזה שתי אספקטים מגניבים. אז יש לנו ככה, יש לנו אספקטים מאוד קשים היום בשמיים עם הירח, יש לנו אחלה אספקטים עם השמש. הירח מדבר על הצרכים הרגשיים שלנו. השמש מדבר על העשייה שלנו, על ההגשמה שלנו, על היצירה שלנו. מה היום הזה אומר? היום הזה אומר שהכל בעצם בסדר, שאנחנו צריכים להמשיך להתעסק בעשייה, שאנחנו צריכים להמשיך לעשות, להמשיך לחתור, להמשיך ללכת את הדרך, ולהתייחס אליה תוך כדי הוקרת תודה וצניעות על כל מה שיש לנו. כי הצרכים הרגשיים עצמם, עם כל האספקטים שדיברנו עליהם קודם, הם מאוד גבוהים היום, הם מאוד חזקים. ולא רק שאנחנו רוצים הרבה, אנחנו גם רוצים אותו עכשיו. ואנחנו מאוד פגיעים, ואנחנו מרגישים שזהו, זה הגיע לנו עד לפה. אוקיי? עכשיו אנחנו יכולים להמלל את עצמנו, ואנחנו יכולים להיכנס לקונפליקטים וויכוחים והתכסכויות עם דמויות זכריות בחיים שלנו, בעיקר זכריות. אבל אנחנו יכולים גם לעבור את היום הזה כמו גדולים. פשוט להסתכל על הסיטואציה הרגשית המאוד מעורבלת שיש היום, טיפה מהצד, טיפה בריחוק, וללמוד ממנה. ולא לתת לה לנהל לכם את המרכבה, כמו שנקרא. להיות הרחב של הסוסים שלכם היום. וזהו. ואז אנחנו יכולים לעבור את היום הזה נהדר. אז אני מקווה שכך יהיה. ותודה שהקשבתם. ואנחנו נתראה מחר. להתראות.